שלום, שמי דלית בן טובים, מומחית לארגונומיה. מרגישים נימולים לאורך היד שעובדת עם העכבר ומתח ביד הזאתי? מרגישים לפעמים שהעכבר ממוקם רחוק מדי? כאשר אנו ממקמים את המקלדת, במקרים רבים העכבר יוצא רחוק מקו הגוף, דבר הגורם למתח לאורך היד ולעומס על הכתף. בנוסף, אנחנו מבצעים את רוב הפעולות ביד ימין ויוצרים עליה עומס רב. הפתרון, החלפת המקלדת למקלדת מיני, ובמקרה הצורך הוספת פד נומרי בצד שמאל. מקלדת המיני מאפשרת הקלדה סימטרית, בנוסף מאפשרת לעכבר להתקרב לקו הגוף. אם יש צורך בשימוש רב במספרים, ניתן להוסיף פד נומרי בצד שמאל, ובכך לחלק את העומס המצטבר ביד הימנית.